יפה יששכר, שלום. שלום. חדשות ועוד חדשות ושוב חדשות לא ממש טובות, כי שר המשפטים חותם על ההסגרה של ההאקר הרוסי. איך לדעת איך זה ישפיע על המקרה של נעמה? זה הולך ומסבך את העניין, זה דוחה את החזרה שלה, ככה אני רואה את זה. אני חשבתי שהם יעשו מהלך להחזיר אותה הביתה לפני ההחלטה הזאת. זה מבלבל, זה מטלטל, אני לא יודעת מה להגיד לה. מתי את הולכת לספר לה על כך? אני הולכת מחר בבוקר, בתקווה שהיא לא תשמע על זה לפניי, כי החדשות מגיעות לכלא. היא שומעת שמועות, היא יודעת שהיא בכותרות פה, היא יודעת מה דעת הקהל, שהיא צריכה להישאר פה עד שהוא מגיע לכאן. אני ממש בתקווה שלא תשמע על זה לפניי, שאני אוכל איכשהו לעשות לה סדר, ולהגיד לה שיהיה בסדר. תגידי, מה את חושבת על המהלך הזה של השר אוחנה, ובעצם של הממשלה, כי הוא לא עשה את זה על דעת עצמו, אני מניח. הוא התקן אתך? התקנו אתכם? כן, הוא התקשר אליי אתמול. זה בלבל אותי, אני לא יודעת מה להגיד לו, אני רק אמרתי לו שנעמה עדיין כאן. הנעמה עדיין בכלא, צריך להוציא אותה מכאן. כל יום זה משפיע על הנפש. מה הוא אומר לך בשיחה הזו? הוא אמר שזה יכול להיות, שזה יגרום לעשות מהלך אחר, לשחרר אותה. אני יודעת שעכשיו היא תשב שזה יתארך, היא גם מבחינת הרוסים, מה, הם יקומו עכשיו ישחררו אותה. את אומרת שאת רואה בזה משהו שלילי כמובן. שר המשפטים הרגיע אותך, אמר מדינת ישראל תמשיך לפעול, לסייע, לנסות לסייע? כן, הוא אמר את זה, אני יודעת שגורמים בממשלה שלנו גם אומרים לי את זה. אבל לא יודעת, למה דווקא עכשיו? למה הם רוצים אולי להוכיח שהוא לא הקלף מכוח? אז הבת שלי נהפכה לקלף מכוח. תשמע, אני לא יודעת אפילו מה להגיב. אני לא יודעת, אני כל הזמן חושבת מה אני אומרת למחר. אנחנו נעשה, המשפחה בארץ עם עורכי דין ינסו למנוע את זה, כמובן. לעתור לבגץ. תגידי, את מרגישה שבעצם די באופן רשמי הפכו את הבת שלך לקלף מיקוח? זה כן, אני כבר יודעת את זה מזה זמן מה, זה לא סוד. רק עכשיו זה הולך ומסתבך, והיא תשלם על זה מחיר עוד יותר יקר. וואי, אני רואה אותה על המסך ונשבר לי הלב. שהיא ילדה מחויכת, ילדה שמלאה אור ושמחת חיים, 7 חודשים עוד מעט, בכלא. יש פה שלג בחוץ, מאוד קר, הכל אפור. וכמה תקווה אני יכולה לתת לה? מה אני אומרת לה? כן. טוב, כמובטח, אנחנו ממשיכים להיות איתכם בקשר כמעט מדי יום, לעקוב אחרי כל מה שקורה שם. מחר את נמצאת אצלה, ואנחנו נדבר איתך כמובן, נתעדכן בשלום. תודה רבה. תודה רבה לך, יפה.